יאללה, התחלנו. חל חל חלה, חל חל חלה, חל חל חלה, חל חל חלה, חל חל חלה. כחול. יופי. תראו. תראו. תראה. תראה. תראו. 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 זכיתי בנמר, אדוני. תראה מה קרה, ארוחת הבוקר הלכה, מה אכפת לנו, אכפת לנו. מי זה הגיע, אדון עולם אשר ברא, טרם כל ציר נברא. שמאלה עלינו. אבא, תקום, אבא, שקט, אמרנו לך, כל זה שלך, שלי, ואת לא תיגע. כל הילוד קופצות כל החיים. עכשיו אני הולך, אבא, לא, תשאר כאן סימבול. אף פעם לא נגזתי לתאך, ילד, הגיע זמנך. הגיע זמנך, אל תדאג. אהלן, מה נשמע? יש פילים חמודים, גן חיות לפילים, מה זה? אל תלך לשם, בסדר? תבטיח שלא תיגע שם. לא תרצח את השינך, תרצח ותרצח. אבל רגע, לא, תרצח ותרצח. בואי נא חמוד שלי. בואי נא חמוד שלי. על קל וחור חבר על טבח. אמא, יש ריח של סיגריות. די אמא, אני לא יכול עם הריח הזה. מה אמא שלך עושה שמה? מעשנת? סיגריות? לא, תקשיבי. עישנתי ילד. מה עישן סרבי? מה עישנתי? מה לא עישנתי? זאת השאלה. אתם לא תעשו כאן בלגן. אני רוצה להגיד שאתה תשאף שם עם הכסף שלך. אתה גיבור בשבילנו. סימבה, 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 סימבה. מה אבא? סימבה, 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 סימבה. זה סבא שלי, יצחק פנחס. אני מלך, אני מלך, אני מלך. את כל הדברים, גבר. אתה לא רואה בעיניים, אוכל אותך בלי מלח. אהיה מוכן כל דבר, וכל תרחיש, אהיה תרחיש. אני מלך, שמעת? מלך אני. נו, יהיה תרחיש, נו, יהיה מוכן לכל תרחיש, יהיה מוכן לכל תחמיץ. אני אדון. אני אדון. עמדדם, עמדדם. סקר, עזור לי, אח שלו. וזה הסוד הקטן שלי. אני שרפתי את הטוס. שמאלה. ברח סימבה. ברח ואל תחזור, תגיד לכולם שהטוס שרוף. שמאלה. ונקרא עליו קדיש. קדיש כתמר. לא צריך את זה. בוא נמטה, יש לנו פה תומר, בוא נאכל את זה. ילד, הצלנו אותך, מה אתה בורח? דש, תביא לנו כסף, תביא את הכסף שלך, נו. די, אין לי כסף, עזוב, תשלם לנו על זה שכר טרחה. אמרתי לך, אין לי כסף. אני אקשור אותך לעץ, אחרי זה יראה לך כסף. תביא כסף מיד. חרא. ויחזזו, מה זה? שלשלתי. אקונה, מצאתי, מה אקונה? מה אתה אוכל כשאתה קם בבוקר? את אותם הדברים רק עם סוכר. נליה, סימבה? как дела, נליה? סימבה, אתה רוסי? זה חבר שלי נליה. לא צריך אותכם שניכם. סנטה, עוד בננה, הופ. אתה בבון ואני בבון. בוא רפיקי, יודע את הדרך. שתוך, כבר אמרתי לך, נו. עצור. בוא הנה מהר, נו. הסתכל, נו.
זה, אין פה שום דבר, מי זה? אבא, סימבו שלום. סקאר שרף את הטוסט. סקאר שרף. לא אבא, זה לא מה שהיה. הוא אמר לי לפני שהוא זרק אותי אל מותי, הוא שרף את הטוסט בטוסטר. הוא שרף את הטוסט, אמרתי לך. לא אבא, רציתי לשאול אותך עוד דבר מה. סקאר שרף. לא אבא, זה לא מה שהיה. סקאר שרף. לא, זה לא מה שקרה. סקאר שרף את הטוסט. לא, הוא לא שרף את הטוסט. את הטוסט. סימבה. מה זה היה כנש וז'אן, הוא שרף את הטוסט, אומר לי. הוא שרף, הבנתי, כן. מפגר. מה אתה עושה? מה קרה לך? נשרף לך פיוז? לא הטוסט. אבל כנראה עישנת סמים. ברח מכאן, שמים לאצלנו. שמים לאצלנו. בוא נשקיע את הגינה. חרבי. איפה היה האוכל שלי? אין אוכל כי לא הבאת לי כסף לסיגריות. אין לי סיגריות. אין סיגריות, אין אוכל. לא, קנית לי טיים. טיים למות, שמעת? סימבה? לא, ולדימיר. ולדימיר? ראיתי אותך בחלומות שלי. סימבה. אני הגעתי לעשות כאן סדר. לא, הכל מסודר כאן. ספר להם את הסוד הגדול והנורא, סימבה, ולדימיר, סליחה. ספר להם מי שרף את הטוסט. אני שרפתי. איך לא קנית לי סיגריות? איך לא? אתה שרפת את הטוסט, כולנו יודעים, הערכנו את השרוף. איך אתה לא מתבייש לשרוף את הטוסט? סימבה. לא. וזה הסוד הקטן שלי. אני מתלבש כגברת. קוקסינל. מה? שום דבר לא קרה? תספר לכולם. לא, שום דבר לא קרה. אתה משקר. תספר לכולם. בסדר. אני גברת. חכמולוג.